קל להתחיל בנוסח הידוע ברשות מוריי ורבותיי. הראשון ברשות הרב בוטמן, מורי ורבי, הרב תאיזי, זכיתי ללמוד אצלו, הרב וקנין. טוב, מאוד מאוד מרגש לעמוד מול כזה קהל של תמימים, תלמידים. כמו כל עם ישראל, גם אני זכיתי ללמוד בזל הזה, וגם אני זוכר את ההתחלה של הדרך שהתחלנו ללמוד יידיש. השקיעו בנו והשקענו בעצמנו. בראשון, תודה רבה על ההזמנה לבוא לדבר עם תמימים, תלמידים של הרבה, בנים של הרבה. אנחנו נמצאים ביום מיוחד, בטח אתם יודעים, היום חופי יודר. דבר ראשון, למרות שהרבץ נולדה בשונו פשוטו, אז היום ורק יום הולדת קטן, אבל בטח אתם יודעים להתחיל את הקפיטל של הרבץ מהיום. אבל יותר חשוב, היום זה חופי יודר, שאנחנו זכינו להיות היום לפני כמעט 32, לא כמעט, 32 שנה. היום היה פברנגן האחרון של הרבה ביקל תוף שינון בייז. פברנגן מיוחד, הרבה דיבר הרבה על ויקל, על אחדוס ישראל. זה הפברנגן האחרון שזכינו לשמוע מהרבה, ויומיים אחרי זה היה את האירוע שחוף זין נודר ביום שני אחר הצהריים. אז באמת יום מתאים לדבר על הכוח קצת בתורה של הרבה, בשיחות של הרבה, בפרט שאנחנו נמצאים כבר ממש יום עם הסמוכים כמעט לחג הפורים. התורה של הרבה בפורים היא תורה רחבה, מקיפה את כל הסוגיה מכל היבטיה, כל הפרטים, כל העניינים. היום יש גם בתירס מנחם, מעבר ללקוטי שיחס, המון שיחות שמבארות את פשט המגילה, כמו שהרבה מבאר רשי על התירה. לרבה יש ביורים בפשט, צריך לדעת שיש לרבה גם ביורים בפשט של מגילס אסתר ברשי, ודווקא הם לא נמצאים בלקוטי שיחס, כדאי למצוא אותם גם שם, אולי שמישהו יעשה את זה ליקוט מהעניין הזה. וחשבתי שאם הרבה רוצה, אם הרבה, שהרבה יודע שאנחנו נמצאים פה עכשיו, ומדברים על לימוד תירוסף של רבינו, אז לא לדבר באוויר, לדבר תורה של הרבה, פשוט לחזור וורד של הרבה. ואם לחזור וורד של הרבה, אז אנחנו מצווים ועומדים בהוראה של אלתר רבה למי מדרצייט. דבר ראשון, תורה של הרבה על פרשת השבוע. ויקל מוישס כל הדז בני ישראל ויאמר עליהם, מוישה רבינו מקהיל את קהל ישראל, הוראה של הקדוש ברוך הוא. הרבה אומר שלמרות שזה לא מופיע בפסוקים, אבל אם מוישה רבינו כך ביצע את הדברים, ויקל מוישה את כל הדז בני ישראל, יש פה חידוש גדול. רשי אומר בכמה מקומות, הגמרא אומרת, שמוישה רבינו קיבל מסרים מהקדוש ברוך הוא להעביר לעם ישראל, זה לא עבר בצורה ישירה ממוישה רבינו לכל יהודי. הוא למד בהתחלה עם ארון, אחרי זה הוא למד עם ארון ובונוב, אחרי זה הוא למד עם הסקיינים. עד שזה הגיע לכל יהודי, מוישה רבינו כבר אמר את זה בכמה וכמה פעמים, וחלק מעם ישראל לא שמעו את זה ישירות ממוישה. כדאי לדעת את השיחה של הרבה בישרוי, חלק חוף א', שהרבה מדבר באמת, שזה היה הוויכוח בין מוישה רבינו לישרוי, איך צריך להיות מסיר הסתירה לעם ישראל, האם ישירות ממוישה רבינו, או דווקא על ידי סורי אלופים, סורי מאיו, סורי חמישים. פרשת המשכון היה הוראה מיוחדת. ויקל מוישס כל הדז בני ישראל, תחשבו על המעמד, מוישה רבינו מקהיל את כלל ישראל, לא יודע בדיוק עם איזה רמקול הוא דיבר, אבל אולי זה היה בצורה של ראייה. בכלל ישראל שומעים ממנו את ההוראה של המשכון. אבל עוד לפני כן הוא אומר להם, יש פה חומש רגע, אתה יכול להביא לו? אתה יכול לקרוא את הפסוקים? יש חומש בישיבה? סתם יש. רק דבר מלכוס יש בישיבה, אין חומשים. מה כתוב שם? הכל פנים, מה כתוב? יופי, תודה. תודה רבה. מה הוא אומר להם? נקרא את הפסוקים בפנים, וחשוב. אלה הדבורים אשר ציבו השם לעשו איסו איסום, שישס יומים תאוסם אלוכו בימים השביעי, אלוכים קדש, שבס שבוסין להשם. הוא מתחיל עם שבס. אנחנו כבר בוחרים משבוע שעבר מפרשת כי תיסו, שגם שם שהקדוש ברוך הוא מצווה את מוישה רבינו על המשכון, דבר ראשון הוא אומר לו,
אחר שבסוי סוי תשמוירו. אז רשי פה נעמד ואומר, איקדים להם אז אור השבוס לציבוי מלכס המשכון, לא ימר שאינו ידוי חס השבוס. כל מפור שהמיקרו שואלים מיד, למה צריכים לחזור על זה? כבר בפרשת קיטיסו יש חמישה, שישה פסוקים שלמים שמדברים, חמישה, שישה פסוקים שלמים שמדברים, ששבס לא דוחה את מלכס המשכון. למה פה צריך התורה, התורה צריכה לחזור על זה שוב? יש פה ביור נפלא של הרבה, חלק חובוב, שהרבה אומר שפה זה לא הוראה, זה לא למה התורה היא הקדימה. מישה רבינו, לפני שהוא מדבר עם עם ישראל על המשכון, הוא אומר להם, דבר ראשון, תשמרו שבת. למה? כי מישה רבינו בא להכניס לעם ישראל הוראה ברורה. כמו שאמרנו קודם, את המשכון מוישה רבינו דיבר ישירות עם כל יהודי. שבס במתנתרה או אחר כך, מוישה רבינו לא דיבר ישירות עם כל יהודי. זה היה הוראה שעברה בדרך המסרים הרגילה, דרך כל סדר ההשתל שלו. אז אם מוישה רבינו יחלק ויגיד להם את מלאכת המשכון בצורה ישירה, ואת שבס לא בצורה ישירה, זה גופה יעשה לעם ישראל איזשהו שינוי. דווקא מלאכת המשכון הוא אמר לנו בצורה ישירה. שבס הוא לא אמר לנו בצורה ישירה. נחשוב ששבס פחות חזקה, פחות חשובה מהמשכון, אז מוישה רבינו הלך ועשה דבר נפלא. לפני שהוא דיבר על המשכון, באותו מעמד של ויקל מוישה את כל הדז בני ישראל, הוא הזכיר להם את העניין של שבס. כך הרבה מאמר פה ביור נפלא. אבל אני רוצה באמת להתמקד דווקא משבס להגיע לתורה של הרבה. הרבה שואל, וכל מה שאני אגיד לכם פה עכשיו בכמה דקות הקרובות, זה הערה של הרבה בלקוטי סיכס, שנבין מה טמון בהערות של הרבה בלקוטי סיכס. הערה. הרבה שואל שאלה פשוטה. הרבה מפורשים שואלים אותה. בפרשת כי תיסו, יש פסוקים שלמים, קראנו שבוע שעבר למנדוכיטס, פסוקים שלמים שהקדוש ברוך הוא מדבר אל מוישה רבינו ואומר לו, ויאמר השם אל מוישה לאמור ואת עודה ברבני ישראל אחר שבסי סי תשמורו כי אוי סי בימי ובימיכם לא דיירו יסייכם לא דעס כן מי השם מקדישכם. שואל הרבה, ואני אומר הרבה, הרבה מפורשים שואלים, מה פתאום שיעלה בדעתם של עם ישראל שמלכס המשכון דויכו שבס? מה פתאום? שמעו בעשרת הדיברות, לא יתייסה כל מלוכו. מה פתאום שיעלה בדעתם שמלכס המשכון הגיע, הופ, מותר לעשות מלאכה בשבת, מה פירוש? באוי לו מפשט, איך הרבי לומד פשט, יש לרבי כמה רמות, באוי לו מפשט הרבי לומד, שיות ועם ישראל ידוש על ידי חטא העגל. הם חטאו, והיה איזשהו סילוק השכינה מעם ישראל, והם הבינו שעל ידי המשכון יהיה ועושו לי מקדוש ושוכנתי בסייכו. אז היה להם איזשהו טייבה לגמור את העניין, להביא את הקודש ברוך הוא חזרה, לחפר על חטא העגל. הם זריזים, רשי אומר, ראינו היום בחיטה של היום, מרבי מאו מאובי, הרב אומר מרבי מאו מאובי, פירוש המילים, הם היו פשוט משוגעים לגובו. מכירים את זה שבחורים רוצים לארגן משהו, פתאום שנכנסים לידי אטרף של ארגון, שוכחים מכל הדברים האחרים. אז לא חש לשאול להם לחלל שבת, אבל אתם יודעים, קצת לעגל פינות, קצת פחות חומרס, אנחנו לא מטלטלים, אבל מפצועים כן מטלטלים, אנחנו ככה ואנחנו ככה. למה? דחופים, בחור רוצה ללכת למפצועים, אז בגלל השטיקס שלו הוא לא ייקח את הממתקים במסיבות שבת, אז הוא מקל, כך צריך להיות לכאורה. אבל יכול להיות לעם ישראל איזושהי טייבה, להגיע כבר למצב של ושוכנתי בסייכום, שהמשכון יהיה בנוי לחפר על חטא העגל, ואולי הם יעשו איזשהו עיגולי פינות, אומר הקדוש ברוך הוא למישה רבינו, תודיע להם מיד, שזה לא ידחה שבס. זה בואי לו מפשט. אבל הרבי גם שואל שאלה, אבל בכל אופן, לרבי יש, בתורה של הרבי יש פשט, פשט שבפשט, הלוך שבפשט. הרבי אומר דבר נפלא. אני אומר, וכתוב באור, אני קצת מרחיב את העירייה. יש בתורה שלנו מושג, יש מצוות שעניינם חיובי, לבצע משהו. ויש מצוות שעניינם לא לבצע, להתנתק, להימנע,
או בלושן הישיבות, יש מצוות שהן בקום ועשה, יש מצווה להניח תפילין. אין מציאות לבצע את המצווה תוך כדי שישני. או שאתה יושן או שאתה לומד, זה לא עובד יחד. יש מצוות בודדות אמנם, שאפילו שזה מצווה ססי, אפשר לישון ולקיים את המצווה. אתם יודעים, אנחנו מתקרבים גם לפסח. מצווה תשביסו, ביטול חומץ, מצווה הזאת שאנחנו עושים בערב פסח עם כל הלחץ, יש חקירה גדולה באחרינים, גם מופיע בלקוטי שיחין בשתי מקומות. האם המצווה היא לשרוף חמץ בערב פסח, ואז אתה חייב לקום בערב פסח ולשרוף את החמץ, או שהמצווה היא שלא יהיה לך חמץ, ואם לא היה לך חמץ, אתה יכול לישון ולקיים את המצווה. דוגמה. או יותר קרוב לעניין, רחמון וליצלן, בחור יכול לישון כל השבת, והוא קיים את מצווה שבס. הוא לא עשה שום מלוכה. הוא לא אכל ג'ונט, והוא לא אכל קוגל, אבל הוא הרי חסיד אשר בוחר, לא זה השבת שלו. אז הוא ישן כל השבת, והוא קיים מצווה שבס. שבס עניינה, לא איתה יישא כל מלוכה. זה מה שהם שמעו בעשרת הדיברות. מה הם שמעו בעשרת הדיברות? מה זה עניינה של שבת? לא לעשות מלוכה. בשיעים השביעית, תשבויס, לשבות, לא לעשות, להימנע, להתנתק, להתנתק מהעולם. מלאכת המשכון זה לא עניין שלילי, חוץ מזה שצריך לבנות ולהקים משכון, וחייב להיות, אף אחד לא יכול לבצע את זה על ידי שינה. גם במישור הפנימי יותר, מלאכת המשכון מטרתה להביא את הקדוש ברוך הוא לאילו, מה זה הגשמי? להכניס בו אילו, מה זה הגשמי? משהו חדש. ועושו לי מקדוש ושוכנתי בסייכון. אז שבס, אפילו במישור הפנימי שלה, לכאורה עניינה להימנע מעשיית מלוכה, לא לעשות, להתנתק על דרך, אני מדגיש, שבס זה על דרך לא יססה, אל תעשה, ובמלאכת המשכון זה עשה, תפעל, תחדש. יש כלל הלכתי שקובע שעשה דויכה לא יססה. זה לא בדיוק פה עשה דויכה לא יססה, כי בשבס יש גם מצווה ססה. זה לא בהגדרה הלכתית של עשה דויכה לא יססה, אבל בהגדרה העניינית, לעם ישראל היה מחשבה, היות וכל העניין של שבס זה להימנע, להתנתק, לא לבצע. והעניין של מלאכת המשכון זה להוריד לשכינה, להביא את הקדוש ברוך הוא, להכניס אור. אולי עשה, ההמשכה, ההכנסה, הפעולה החיובית, הפזטיבית, החיובית, דוחה את הנגטיב של שבס, את השלילי של שבס. שאלה מעניינת. אז מה התשובה? למדנו בפרשת כי תיסעו, אומר הרבה. וידע ויאמר השם אל מוישה לאמור. אך אשבסי ישראל תשמורו, פה כתוב חידוש שלא כתוב בתורה קודם. לא ב... אתם יודעים שהשבת, זה שיחה של הרבה אחרת, אבל השבת נמצאת בתורה פעמיים בגדול. בברי עשה אילום, ויחולו השמיים והאורץ, זה חלק מהקידיש, ובעשרת הדיברות. בשני המקומות מה מוזכר? לא איתה יישא כל מלוכו, ויום השביעי תשבויס, כי בוי שובס, שביתה ממלוכה, אי עשיית מלוכה. פה כתוב חידוש. אחז שבסויסי תשמורו, כי אויס אי ביני וביניכם. הקידוש של הבוקר, ושומרו בני ישראל את השבוס, לא סויס את השבוס. אנחנו עושים משהו בשבס. פועלים משהו בשבס. לא סויס את השבוס, הכתוב, לדוירויסום בריס אוילום ביני ובני ישראל, אויסי לאוילום. זה התשובה של הטענה של עם ישראל. אתם חושבים ששבת זה רק שלילי? שבס ממשיך אלוקות כמו מלאכת המשכון. בזה שיהודי שומר שבת, זה לא רק שלילי, זה לא רק נגטיב, זה לא רק נגד, אנטי, התנתקות. אתה מתחבר עם הקדוש ברוך הוא, אויס אי ביני וביניכם. יש שיחה של הרב בחלק י' א', שיחה נפלאה, יש בה גם עניינים בניגלה. נסכם אותה בכמה משפטים, מה הרב אומר שם. מה באמת הנקודה של האויס אי ביני וביניכם? מה נפעל בשבס? הרב אומר שבהלוכה,
אנחנו יודעים את זה גם בשולחן ערוך, יש בשבס שלושה סוגי איסורים. מדאורייתא, אסור לעשות מלוכה ממש. אסור לעשות מלוכה. באיזה לבוש עושים את המלוכה? בלבוש המעשה. אין איסור דאורייתא בשבת לדבר על דברים שאסור לדבר, בטח לא לחשוב על דברים שאסור לדבר. מדאורייתא מה אסור? לא איתאיתא כל מלוכה. יש גם מלוכה דרבנן, אבל דאורייתא רק מעשה. מדרבנן, שדברי קבלה לומדים את זה מפסוקים מהנובי, אל תראה באומר בשולחן ערוך, אסור לדבר בדיבורים של חול. ודבר דובר, שלא יהיה דיבור חוק השבת כדיבור חוק בחול. זה כבר לבוש הדיבור. זה רק מדרבון. אוי לו מה מחשובה? הרי בכל כך הרבה שנון הלשוין, כל מלאכתכו עשויו, אדם צריך להרגיש בשבת מבחינת המחשובה שלו, שכל מלאכתכו עשויו, זה כבר כתוב, וקראתם בטח בכועסו חכמינו, או בספרים אחרים, אני והדור שלנו, יש לכם דורות אחרים, אני יודע ספרים, על אותו יהודי שהלך ברחוב, וראה את הקרם שלו פרוץ בשבת, והוא תכנן בשבת, שמחר הוא יתקן את זה, ואחר כך הוא קיבל על עצמו החלטת היבה, שהוא לא יתקן את זה, והקדוש ברוך הוא עשה לו נס, וירושלמי, מה יעשה בחוסי דחון? זאת אומרת, נחלק את זה יוצא, אומר הרבה, יש איסורים בשבת במה יעשה, דאורייתא, בדיבור דרבנן, במחשבה זה רק מידס חסידס, זה אפילו לא דרבנן. שואל הרבה, למה? ולא, יש בליקוטי שיחס קושיות, לא מובן. יש שאלות של למה? מה ההסבר? למה זה דווקא המדרג הזה של מחשבה דיבור ומה יעשה? חסידס, דרבנן ודאורייתא. אומר הרבה, וורט אחד בנו אל הרבה צמח צדק. מה המטרה בזה שיהודי שובת בשבת? מה המטרה? ביום השביעי שבת להשם, אומר הירושלמי מביא הרבה, שבויס כהשם. יהודי צריך להתאים את עצמו לאויר האלוקי ששורה בעולם. כולם לומדים חסידס, יודעים שבשבת זה עליאס אוילומס. שבת האור האלוקי בעולם הוא אור יותר גבוה. מה התפקיד של יהודי בשבת? זה לא לעשות מלוכה. ורן אחר, להיות יותר גבוה, להיות מחובר לדרגה האלוקית שמאירה בעולם עכשיו. כי אויס אי ביני וביניכם. אתם מתנהגים כמוני. אתם, שהקדוש ברוך הוא מתרומם, היהודי מתרומם. מה שנקרא בעולם הליטאי, הניגלה, נשומו יסיירו. שהפשט הוא, יש לי יהודי עליה בשבת. בשבת יהודי נהיה אחרת, הוא מקבל אור אחר. אבל הרבה אומר, מה ההבדל בין מחשבה דיבור ומה יעשה? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדיבור. והקדוש ברוך הוא ברא את האויל המסרוכנים במחשבה, ככה לתראה במסביר בלכות התארה. אז אם אנחנו צריכים להתנתק, להיות דומים לקדוש ברוך הוא, אצל הקדוש ברוך הוא זה גם שוויסי ממה יעשה, גם שוויסי מדיבור, גם שוויסי ממחשבה. למה אצלנו? זה משתנה, דאורייתא... שומעים אותי בלי? זה לא עובד, אה? למה אצלנו זה משתנה בין דאורייתא דרבנן ודברי סוף וחסידס? אומר הרבה, והכל תלוי כמה דומה המחשבת דיבור ומעשה שלנו למחשבת דיבור ומעשה של הקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא מדבר בדיבור של הקדוש ברוך הוא נעשים מעשים, נברא עולם. כשאני מדבר, מקסימום אולי מקשיבים לי. אז זה לא דומה, דיבור שלי ודיבור של הקדוש ברוך הוא לא דומה. בטח שמחשבה שלי לא דומה למחשבה של הקדוש ברוך. אז אם אני אשמר מדיבור או אשמר ממחשבה, אני לא נהיה מחובר לקדוש ברוך הוא, כי המחשבה והדיבור שלי כלפי המחשבה והדיבור של הקדוש ברוך הוא זה לא אותו דבר. אז למה יש הבדל במחשבה לדיבור? אז למה יש הבדל במחשבה לדיבור? אומר הרבי, גם אצל יהודי, אצל ניברו, נכון שהוא לא יכול לבצע דברים על ידי דיבור, אבל יש דברים שבדיבור הוא יסעביד מה יעשה. מה שהרבי מדביר בשיחה שם, שדיבור, אקימה ספוסוב, למשל יש לב בתורה שאסור לחמר אחרי חמור בשבת. אם אתה מחמר, מחמר זה נקרא להוביל את החמור. אם אתה לא עושה כלום, אתה רק צועק לו דויה והוא אף
יש דיון בגמרא, יכול להיות שאתה עובר על איסור. יש מצב שיהודי מדבר ועל ידי זה מתבצע משהו. מסכם הרב, נעשה זה בקצרה. יש, באוי לו ממייסה, אנחנו כביכול שווים לקודש ברוך הוא. שנינו, הקודש ברוך הוא כביכול ואנחנו יכולים לבצע פעולה שהיא חוץ ממני, מייסה, דבר שהוא חוץ ממני, לצייר ציור, לכתוב, לבצע מייסה, לבצע מלוכה, לכן זה אסור מדוי רייסה. מדוי רייסה אסור מה שזה ממש ממש דומה, או ממש זהה. מדרבונון, מה זה איסור דרבונון? ברוסית אומרים פחוז'ה, דומה. דבר שהוא דומה, זה איסור דרבונון. אסור בשבת לטלטל מרשוס היוחד לרשוס הרבים. מדרבונון אמרו, גם קרמלי שדומה לרשוס הרבים. אסור בשבת לטחון חיטים וכולי. מדרבונון אסור לטחון דברים שדומים. כל מלוך דרבונון זה דומה. לכן דיבור שהוא דומה לדיבור של הקודש ברוך הוא, זה כבר אסור מדרבונון. חסידס מוסיפה שיהודי בעצם שייך לקודש ברוך הוא גם אם זה לא דומה. לכן מצד מידס חסידס, חסידישקאי, שלא תהיה מחשבתך בשבוס כמחשבתך בחול. זה אומר הרי בהפשט בפרשה שלנו, כי אויס אי ביני וביניכם. שבס עניינה לחבר בין יהודי לקודש ברוך הוא. זה התשובה לעם ישראל. אתם חושבים ששבס זה רק נגטיב, זה רק שלילי, ולכן מלאכת המשכון תדחה שבת? לא, גם שבס מחברת, מקשרת, משייכת את יהודי עם הקודש ברוך הוא. מה זה קשור למה שהם? למה הזמינו אותי פה לדבר? הולכים ללמוד תורה של הרבה. שים, יושב בחור בתמחת מימים. פה, תמחת מימה מרכוזית, יושבים פה מאות בחורים. בחור שואל את עצמו בערב, כבר עייף, רוצה ללכת לנוח. עכשיו לשבת ללמוד סדר ליקוטי שיחס. יש בדי כמה סוגיות. דבר ראשון, נגטיב. התוכן שלו תלמד. למי הרב כתב את ליקוטי שיחס? למי? למי אם לא לכל אחד ואחד מאיתנו? 39 כרכים ליקוטי שיחס. יותר מ-100 כרכים תרס ונחם וכך הלאה, את החשבון אתם יודעים יותר טוב ממני. חייב אודום לימר בשבילי נברו אלו. שתל דחפור, תחשבו, שהרבי שלח לכם באופן פרטי כל ספר בליקוטי שיחס בדואר אישי אליכם הביתה. קח דוגמה מהחיים שלנו, שהרבי זכינו לקבל מהרבי קונטרס. זכינו ברוך השם. יותר מאחד, יותר משתיים, יותר מעשר. את הקונטרס הזה קראנו לפחות מקובר לקובר, מכריכה לכריכה, כולל הקדושת. הרבי נתן לי. הרבי נתן ליקוטי שיחס לכל אחד ואחד באופן פרטי. שייך לא ללמוד? שייך לבוא לפורים כמו פרמדר, כמו אורח, שלא יודע מה הרבי מחדש בפורים? שייך שיהודי פוגש בחור ברחוב, יהודי ברחוב, ולא נופל לו מהפה כמה וורטים, מה זה פורים? היתוכן? זה דבר ראשון. דבר ראשון, איך אפשר לא, איך שייך שלא? אבל זה נגטיב. זה רק השלילי. לא, איך אפשר? צריך לדעת שהתרא של הרבה מחברת אותנו לרבה במחשבה, דיבור ומעשה. יש תמיד שאלה, הרבי דורש מאיתנו, בפרט עכשיו בתקופה שלנו, כל כך הרבה שנים אחרי ג' תמוז, וכל אחד מבין ויודע וחש, אני לא אומר את המילה מאמין, כי זה מיותר להגיד את המילה מאמין, שהרבי נמצא איתנו ומנהיג אותנו ומחיה אותנו, נותן לנו הכל, אקויל בקויל מכל כוי. אבל אם אנחנו רוצים להתחבר לעניין, אויס אי ביני וביניכם, הליקוטי שיחס, התרא של הרבה, היא אויס ביני וביניכם. ככה מתחברים עם הרבה. בחור צריך ללמוד ליקוטי שיחס מכמה סיבות. דבר ראשון, זה אסור לגלות, זה פשוט כיף. בחור שלומד שיחה ומבין אותה, אני זוכר שהייתי בגיל שלכם, ילד בני ברקי שבא פה לישיבה, הרב בוטמן בוחר, ילד בני ברקי שבא פה לישיבה, כל שיחה של הרבה שלמדתי, אמרתי, וואו!
מטומטם מי שלא יודע. פשוט חוויה אינטלקטואלית. זה פשוט, פשוט משגע. זה כיף. לדעת כזה וורט ולא לחזור אותו למישהו, לדעת את הוורט, לחיות את הוורט, איך הרבי פותח לנו את העיניים, איך הרבי משנה פה את הליך החשיבה בעניין, מה היה החטא של עם ישראל באותו, מה פירוש נהנו מסעודוסוי, מה זה ליהודים מויסו אוירו ושמחו וסוסוי מיקור, מה, אין, הרבה, אין עוד מצוות ביידישקייט, אוירו וטוירו, סוסוי ומילו ויקור אילו תפילין ושמחה ויומתם, ארבע מצוות התחדשו בפורים, מה קרה? אני זוכר שהייתי ילד בבני ברק, אבא שלי, שיהיה בריא, אז לא לימד בבני ברק, לימד בישיבה ליטאית, או ליטאית, ספרדית. והיו באים אלינו בחורים בפורים, כמו שבחורים הולכים לראש השבט שלהם. והיה לי טייבה כזאת לשבת איתם ולשאול אותם שאלות, להשאיר אותם עם לשון בחוץ. הייתי ילד בגיל שלכם, קצת יותר מבוגר אולי. ושיגידו לי פשט, אני זוכר, כמו היום, מה הפשט פה, מה הפשט שם, ואז אומר להם פשט. אומרים, והם עושים וואו, ואז אני אומר להם, זה הרבה אומר, והם נשארים עם לשון בחוץ. זה כיף, גייבה, והיית בליבו בדרכה השם, מה קרה? אבל זה עניין אחד, זה בשביל הנפש הבמיל שלנו. אבל בשביל הנפש של היקיש שלנו צריך לדעת, בחור שלומד תורה של הרבה, תוירוס חוב בתויך מייי. דבר ראשון, הוא מתאחד עם הרבי, השתיק ללקות השיחה זה השתיק ללוקוז. כמו שאלתרבי אומר בתני פרק ד' פרק ה', זה השתיק ללוקוז. יש לך השתיק רבי אצלך בראש. אז כמובן שאם הראש שלך מלא באיפך הרבי, זה יצטנע שם. אבל אם בחור ששומר על עצמו שמירה מינימלית, ונותן לרבי לחדור בתוך המוח שלו, המוח שלו נהיה איליק. הוא נהיה חסיד. פשוט מפשטס. פעם רב דמיון גופין אמר לי, פעם שאלתי אותו, מה, עם מה ללכת להתוועד באיזה מקום? הוא אמר לי, אל תכין שום דבר, אבל שהראש שלך יהיה מלא במשהו. שיהיה לך איליקאי בראש, זה איליקאי. שיהיה לך איליקאי בראש. הרבה הרבה תורה בראש, גם ניגלה אגב. אנחנו שם מדברים על נקודת השכל, הרבה תורה בראש, תורה ואיליקאי, זה מעדן את הנפש. אני, אפשר להכיר על בחור, כמה הוא לומד, רואים את זה על הפנים שלו, זה לא יעבור כלום, אין משחקים בזה. עברת אידל, הוא נהיה יותר עדין. אבל זה לא רק זה. הראש שלנו משתנה מבחינת מחשבתית. בחור מתחיל לחשוב אחרת. בחור מתחיל לחשוב, להבין איך הרבי חושב סוגיה. איך הרבי מחשבן סוגיה. הרי מי שלומד לקוטי שיחס רואה, לרבי יש שיטה. שיטה איך להסתכל על דברים, שיטה איך להקשות קושייה. לא מדבר על הכללים של הרבי ברש"י והכללים של הרבי ברמב״ם. פשוט איך חושבים סוגיה בתורה. איך חושבים סוגיה בתורה. הרבי יהיה המורה שלך, למה אתה צריך להחליף? יש פה מורים וראש ישיבת נהדרים. הרבי נותן לך אופציה, בוא אני אהיה אדוננו מוירנו, אני אהיה המורה שלך, תלמד, תלמד. אנחנו נמצאים קרוב לפורים. התורה של הרבי בפורים מלאה. יש בזה מכל הסוגים, יש מאמורים, יש ספר שלם של מאמורים שתרס מנחם פורים. יש ליקוטי שיחס, כל מלא מלא שיחות, מלא. אתם יודעים למה? כי בפורים הרבי התוועד. כשהרבי מתוועד הוא אומר דברי תרא, והרבי בפורים מתוועד באריכס. כל שנה הרבי התוועד בפורים, עד השונים הכי אחרינס. וכל פברנגן יצאו שיחות מלאות תורה. יש פברנגן שמהפברנגן עצמו יצאו כמה ליקוטים. בכל גווני הקשת, בניגלה, בחסידת, בפנימית, באבונה. אמרתי, יש ביורים של הרבי למגילה. יש פברנגס. וכבר עד הרבה, מי שמסוגל לשמוע פברנגס, יכול להבין את היידיש ולהתרכז, לא ללכת עם אוזניות ולהסתכל על כל העולם. לשבת ולהתרכז ולשמוע פברנגס ולהיות מחובר לפברנגס, אין לך דובר גבוה מזה. זה כמו שדיברנו קודם, זה לקבל את התורה ישר ממוישה רבינו, לא דרך ממוצוי. לא דרך ועד הנוכח התמימים או ועד הפוצה שיחר. ישר מהרבה, דירקט, ישירות מהרבה, זה פברנגס. אין צורך להאריך. הרבי הוא אדוננו, מוירנו ורבינו.
על ידי לימוד דקוטסיכס, הרבן דבר ראשון הוא אדון שלנו, אנחנו מקיימים את ההוראה שלו ללמוד תוירס רבינו. הוא נהיה מורה שלנו, מלמד אותנו איך ללמוד תורה. והכי חשוב, אנחנו נעשים שלו, כי הרבן נמצא בלקוטסיכס, ואם הרבן נמצא בלקוטסיכס, הלקוטסיכס נמצא בי, אז החוסי דבר תשתיק רבן, ויש לנו עדינינו, מוירינו ורבינו. בהצלוח הרבה, כל טוב לכם.